גבאי שהובא למכבי חיפה שיחק רק משחק אחד את אותן 90 דקות בבלנקרן. מספר 17 הוא סוכנוב. הוא צריך לשפר את הפס האחרון. עכשיו מכבי חיפה שוב חוזרת לאופציית טוואטחה בשמאל. נסה להכניס את יניב קטן. ויציאה של אוברנקו, השוער. והיה כדור יבוא מראיו. ראיו מחלץ, טוואטחה מוסר. תורג'מן מאבד את הכדור. חיפה שולטת לחלוטין במשחק. ככל שיכנסו יותר כדורים מהסוג הזה לתוך הרחבה בצורה נכונה, אלה חיפה את המסדקת מספיק ולא קרובה מספיק. השחקנים שלה צריכים להיות יותר קרובים, יותר צירופים. לא יוצרים מצבים. אולי זה יקרה עכשיו. אבו חצרה. וזה הולך לקרן. מהלך יפה של מכבי חיפה. אבו חצרה פותח, ועכשיו נכנס פנימה. וזוכר רק בקרן. ברגע שתהיה תנועה נכונה של חבוכת צבע ושל תורג'מן ושלא לא לוחצת על הגז ואת יודע כל הקרנות ומצבים נייחים מהסוג הזה, לך תדע פתאום איזה טעות כזאת. אבל יש שם עבירה. כן, עבירה, אבל איזה שם. טעות, איזה ערבוביה, איזה נגיח, אתה צריך כבר שני שערים ולא אחד. מכבי חיפה חייבת לשפר את ה... סוגר יפה את המרחק. נותן טוב לראיו, ראיו לא מכוסה, יכול גם לבעוט לשער, זה מה שהוא מנסה. בוקולי, טוואטחה. הכדור מגולח ממש שנייה לפני שהוא מגיע לראש של אבוחצירה. איזה הבדל אבל בין הכדור שהכניס טוואטחה לבין הכדור השני שהכניס משומר. טוואטחה הכניס כדור, אי אפשר לחטט כדור יותר טוב מזה. עזרה. התחיל את הסללום שלו בצד ימין. עזרא צריך להבין שכשהוא מגיע לטבעת החמש, יש... בוקולי ממהר. עוד כדור חוץ לירוקים, עכשיו תורג'מן ממהר. ימין לבד. קטן. וואה. נפילה לא טובה של קטן, עבירה אין, השופט קרוב, הוא באמת לא שורק. ועכשיו נסה להכניס את תורג'מן. תורג'מן. האם הוא ילך חזרה אל אבו חצרה? מנסה, למרות שעזרה פנוי לגמרי. לא נותן. לא נותן. עכשיו נותן. מאוחר מדי, כבר הכל סגור. בן עזרה היה חופשי. עדיין 0-0 להפועל תל אביב, תוצאה שמספיקה לה כדי לעלות לשלב הפלי אוף. המבחן הבא של הרציני של מכבי יבוא. השלב הבא. השלב הבא. הנה עוד כדור לתוך הרחבה, תורג'מן לא מגיע, ראיו ינסה ברגל ימין, שומר ינסה להגיע, הכדור... קטן ינסה לעשות לחץ. בא כדור הקרן, והרחקה מתוך תיבת החמש. קטן. גבאי נסה להגיע אל הכדור הזה. ובסופו של דבר. שניצחה כאן 3-0 לפני שנתיים. אבל נגד כל היריבות האחרות, מכבי חיפה כובשת והיא רוצה עוד. גבאי. כרטיס בטוח בכיס לשלב הפלי אוף של ליגת אירופה. ההגרלה ביום שישי, הפועל תל אביב עדיין נאבקת בבלומפילד, וכך גם רמת גן, באצטדיון רמת גן. לא, שער עצמי שני לא יהיה, אבל כן. תורג'מן, עובר יפה תורג'מן, רק צריך להכין כדור, ניסה למצוא את אבוחצירה, אבל תמיד יש שם איזה רגל לטווית שמפריע לו לתורג'מן. גבאי.
מאונטיין והולך. זהו דוברה שמצטרף עכשיו להתקפה. עד במחמאות במרכאות לאיזה הפועל בכל מקרה. בשלב הבא. כן, אמרת הכל, אני חושב 3-0 צפוי, לא במשחק גדול שלה, אבל עשתה את זה וזה מה שהכי חשוב. מכבי חיפה, כמו שאמרנו קודם, צריך לשפר אצלה ולחזק כמה דברים במשחק שלה, אבל בסך הכל...